איפה כואב? תראי לי. געגוע? איפה הגעגוע? מתגעגע לקבוצה הקודמת. זה לא אומר שאתה לא מחבב אותם, נכון? אתה פשוט מתגעגע לקבוצה הקודמת. השקית ניילון זה. אני מבינה אותך, זכותך, כל מה שאתה מרגיש, זכותך להרגיש. השקית ניילון הזאת היא הגעגוע. בוא נהיה בתוך הגעגוע עכשיו. בוא נראה מה היא תעשה, מה תעזור לנו להרגיש. בסדר? בוא ניכנס בפנים. שמתם לב קודם שכשתומר נשאר תקוע בכיסא, הוא לא יכול היה לזוז מהעוצמה של הגעגוע. עכשיו אני איתו בפנים. מה שלא יכול לקרות באמת בחיים, אני לא יכולה להיות בתוך הגוף שלו. בוא תעשה משהו. תעשה מה שאתה רוצה עם הגעגוע הזה ואני איתך. מה שתעשה, אני איתך. תמשיך.